הקונפליקט הזה? על ידי הפחדה, נניח, שיטה. נגיד לו... אבל איך זה פתר לו את הבעיה? אבל זה לא פתר לו את הבעיה. מה אמרת? אני טיסה באדום להרוג אותך? מה הפתרון? נניח, סתם, אני זורק איזשהו פתרון. אבל... שם אותך בכלא. הוא יודע את זה כבר מראש. הוא יודע את זה, בשביל זה יש לו בעיה. הוא יודע את זה. זאת בדיוק הבעיה שהוא יודע את זה, והוא עדיין משתגע עם עצמו. זאת בדיוק הבעיה. הפוך, לא, זה עוד יותר גרוע. כשאתה אומר לו, אם זה נשים אותך בכלא, אומר, מה, עכשיו אתה מהם עליהם כלא, עכשיו אני הוכיח לעצמי שאני לא מפחד מהכלא. הפוך, הרי הוא המניע שלו לעשות את זה, זה כי אמרת לו שאסור. אז אם אתה אומר לו עוד יותר שאסור, הוא עוד יותר רוצה לעשות את זה. מה אתה רוצה להגיד? איך ניגשים לזה? אולי כדאי להבין קודם. עכשיו אגש עם כל מיני כיוונים, אני אגיד את העיקר. כן. נפתור לו את העניין הזה שהוא לא יכול לקבל אסור. זאת אומרת, הוא רוצה לפנים להיות אלוהי. כן. יש כל דבר שאומרים לו לא, הוא מצמצם אותו. אנחנו נסביר לו שאלוהים, נגיד, נסביר לו שאלוהים זה להיות בכלל מצומצם, כאילו לקבל את זה. רגע שנייה, קודם כל התשובה שלך בכיוון, אבל איך ניגשים לזה מלכתחילה? אז בואו תסתכלו, כשבאדם יש לו קונפליקט, כל קונפליקט מורכב משני דברים סותרים, נכון? אם אין לנו שני דברים סותרים, אין קונפליקט. זאת אומרת, יש פה שני דברים סותרים. מצד אחד הוא מרגיש רע, הוא מרגיש שדברים אסורים לו, שאסור לו לעשות, והוא לא רוצה להרגיש שדברים אסורים לו. יש לו שני דברים מנוגדים, הוא גם אומר, אני לא רוצה, הוא גם מניח שהם אסורים לו, לעשות את הדברים האלה, והוא גם אומר, אני לא רוצה להרגיש שדברים אסורים לי. ולכן מה זה אומר לנו? ולכן הפתרון האידיאלי למצב הזה יהיה, לא בכך שזה קל להביא את זה, אבל מה הפתרון האידיאלי יהיה? לטפל בשני הדברים. דבר ראשון, לגרום לו להרגיש בנוח שדברים אסורים לו. דבר שני, לגרום לו להבין שדברים לא באמת אסורים לו. וככה מנתחים את זה עוד פעם. הוא מניח שדברים אסורים לו. הוא מניח שהוא לא רוצה את זה שדברים אסורים לו. ולכן אנחנו צריכים לפרק בעולם אידיאלי את שתי הנחות היסוד. קודם כל, מי אמר שאסור לך? בוא נראה לך שאתה מבחינתך זה בסדר גמור לעשות את זה. אם בן אדם בתוך תוכו ירגיש שמותר לו לעשות הכל, עכשיו אתה לא חייב לעשות הכל. קודם כל מותר לך. דבר שני, גם מותר לך שיהיה אסור לך. הכל מותר לך פירושו, גם מותר לך שיהיה אסור לך. זאת אומרת, גם אם זה אסור לך זה בסדר. בואי נתן דוגמה, נגיד הוא מכניס את היד לאש. למה אתה מכניס את היד לאש? נגיד הוא פוצע את עצמו. למה אתה פוצע את עצמך? כי אני יודע שאני צריך לשמור על הבריאות שלי, וזה משגע אותי המחשבה שאני צריך לשמור על הבריאות שלי, לכן אני פוגע בבריאות כדי להוכיח את עצמי שאני לא צריך לשמור על הבריאות. עכשיו, אם הוא היה הולך עם זה עד הסוף, מה היה קורה? קודם כל, האם הוא היה מתאבד, זה הסוף? לא. עוד פעם, אם בן אדם נגיד פוצע את עצמו, למה אתה פוצע את עצמך? כדי להוכיח לעצמי שאני לא יכול לשמור על הבריאות שלי. אוקיי. עכשיו, אם בן אדם יגיד, אני עכשיו, כל מה שאומרים לי אסור, אני עושה הפוך. מה הדבר הכי גרוע שהוא יעשה? יתאבד, נגיד? לא, יש משהו יותר גרוע, כי מה אסור לך? בקצה, אסור לך לא להאמין לשכל שלך. הדבר שלא משנה מה, אסור לך, הכי אסור בעולם, לא להאמין לשכל. אם אתה תגיד, אני עכשיו, מה הכי אסור לי? לא להאמין לשכל. מה אני הכי חייב? להאמין לשכל. אני לא מאמין יותר לשכל, נגמר המשחק. ואז גבלו לו את הבא מלכתחילה. זאת אומרת, הבן אדם נגיד שפוצע את עצמו, כי הוא מנסה להוכיח לעצמו, שהוא לא חייב לשמור על הבריאות שלו, הוא לא באמת הולך עם זה עד הסוף. כי אם הוא הולך עם זה עד הסוף, לא הייתה לו בעיה. אוקיי? בואו ניתן דוגמה אחרת. אנחנו נגיד בינם, נגיד הוא רוצה לבגוד באשתו. למה אתה בוגד באשתך? כי אסור לי. זאת אומרת, אם אשתך הייתה אומרת לך, תעשה מה שאתה רוצה, מי שאתה רוצה, היית בוגד בה? לא. אז למה אתה בוגד בה? כי היא אמרה שאסור, והמחשבה שאסור משגעת אותי, אני חייב להוכיח לעצמי שמותר. אוקיי? שאני יכול לעשות את מה שאסור. אוקיי. זאת אומרת שהוא חושב שאסור. עכשיו, למה אתה חושב? עכשיו, אם הוא הולך קודם כל עם זה עד הסוף, אז מי אמר מיכל שאתה... אז הוא מטיל ספק בתפיסה שאומרת שזה יש הבדל בין יש לאין, או מה שזה לא יהיה. אוקיי, זה אם הוא הולך עם זה עד הסוף. עכשיו, פרקטית, מה אנחנו נעשה? אנחנו גם נסביר לו שזה בסדר שהוא יבגוד. גם נסביר לו שזה בסדר להרגיש שאסור. עכשיו, מה זאת אומרת להסביר לו שזה בסדר שיבגוד? שימו לב, הוא חושב שאסור לו לבגוד. למה, אם הוא לא היה חושב, אם עכשיו מישהו יגיד לך, אסור לך לגעת בתקרה, נגיד. אז הוא אמר שאסור לי לגעת בתקרה, אני יודע שמותר לי לגעת בתקרה,
ולכן אין לי דחף לגעת בתקרה, כי זה, אני לא באמת חושב שאסור. זאת אומרת, בוא ניתן דוגמת ההוא, נגיד שבוגד, אוקיי? נגיד ההוא שבוגד באשתו, למה אתה בוגד? כי אסור לי לבגוד, אני רוצה להוכיח לעצמי שמותר. עכשיו שימו לב למשהו מעניין. הוא עצמו, אני אשאל אותו, למה אתה חושב שאסור לך לבגוד באשתך? מה הוא יגיד? כי אשתי אמרה לי שאסור, היא לא רוצה שאני לבגוד בה, אבל מה האמת? אני אשאל אותו, ומה אתה חושב? אתה עצמך חושב שאסור או מותר? אתה עצמך חושב שאסור. כי אם אתה עצמך היית חושב שמותר, לא לך דחף, כאילו, אז בסדר, אני חושב שמותר. היא חושבת שאסור, לא מפריע לי שהיא חושבת שאסור, אם אני חושב שמותר. ואת יש בתוכך מקום שאתה עצמך חושב שזה אסור לך. למה אתה חושב שאסור לך לבגוד? ואז הוא הביא איזה רשימה של טענות. כשהוא עצמו יבין שהוא בצד עצמו חושב שזה מותר וזה בסדר, אז הוא לא צריך להוכיח לעצמו שלא אסור לו. הבן אדם פוגע לעצמו בבריאות. למה אתה פוגע לעצמך בבריאות? כדי להוכיח לעצמי שאני לא חייב לשמור לעצמי לבריאות. מה אתה חושב? שאתה חייב לשמור לעצמך לבריאות? מה אתה חושב? אם כן, אני חושב שאני חייב לשמור לעצמי לבריאות. זה דרך אגב הסיבה שהוא לא פוגע לעצמו בבריאות עוד יותר. אם הוא היה חושב שהוא לא צריך לשמור לעצמו לבריאות, הוא לא, הוא היה יכול לפגוע לעצמו בבריאות עוד יותר, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת, ולמה אתה חושב שאתה צריך לשמור לעצמך לבריאות, נגיד? כי, ואז הוא הביא סיבות. כי אני רוצה לחיות, כי פה, כי שם. זאת אומרת, שאם הוא פחות ירצה לחיות, שימו לב לרעיון, אם הוא פחות ירצה לחיות, אז הוא פחות יחשוב שהוא צריך לשמור לעצמו על הבריאות, ואז הוא יחשוב שמותר לו לא לשמור לעצמו על הבריאות, ואז הוא לא יצטרך להוכיח לעצמו שמותר לו לא לשמור לעצמו על הבריאות. כי נגיד, אני רוצה לשמור לעצמי על הבריאות, זה לא שאני חייב לשמור לעצמי על הבריאות. וכמו שפעם דיברנו על בן אדם, נגיד שאוכל הרבה אוכל. למה אתה אוכל הרבה אוכל? כי הוא חושב ששמן זה מכוער, ואז הוא מנסה להוכיח לעצמו ששמן זה לא מכוער, ואז הוא אומר לעצמו, אני אוכל עוד יותר כדי לשכנע את עצמי ששמן זה לא מכוער. אבל אם הוא היה חושב ששמן זה לא מכוער, אז הוא לא צריך להוכיח לעצמו ששמן זה לא מכוער, ואז הוא לא צריך לאכול עוד יותר כדי להוכיח לעצמו ששמן זה לא מכוער. נגיד בן אדם, נגיד שיש לו כל מיני התנסויות, נגיד הוא יש לו התנסויות מיניות כאלה ואחרות. אוקיי, לדוגמה. ושואלים אותו, למה אתה רוצה את זה? אז הוא אומר, כי זה אסור. אוקיי, עכשיו, מה אתה חושב? אתה עצמך חושב שזה אסור או מותר? מה אתה חושב? עכשיו, אם הוא עצמו היה חושב שזה מותר, אז הוא לא היה מרגיש שזה אסור, ואז הוא לא צריך להוכיח לעצמו שמותר לו. אבל בגלל שהוא עצמו חושב שזה אסור, אז הוא צריך להוכיח, אז הוא מראה לו מזה שהוא עצמו חושב שזה אסור, ואז הוא צריך לשכנע את עצמו שזה לא אסור לו, ואז הוא אומר, אני אעשה את זה כדי לשכנע את עצמי שזה לא אסור לי. כי אם הוא היה חושב שזה לא אסור, אז לא היה לו, אז אובייקטיבית אין לו עניין בזה, אז הוא לא היה עושה את זה. הבנו, זה צד אחד. צד שני, מי אמר שאסור לך להרגיש שאסור לך? כשבן אדם אומר, אני רוצה לעשות משהו שאסור לי, כי אסור לי, מה הוא בעצם אומר? אסור לי להרגיש שאסור לי. אסור לי להרגיש מוגבל, מגביל אותי להרגיש מוגבל. זאת אומרת, שרע לו להרגיש שרע לו. עכשיו, מה האיסור הכי חמור? אל תרגיש שאסור לך, אל תרגיש צמצום, זה האיסור הכי חמור. זאת אומרת, לכן צריך לעבוד איתו גם, ונניח שהכל אסור לך, מה הבעיה בזה? מי אמר שזה רע שאסור לך? שזה בעצם להגיד לו, מותר לך להרגיש שאסור לך. הבנו איך מנתחים את זה עוד פעם, בן אדם יש שתי הנחות יסוד, אחד אסור לי להרגיש שאסור לי, שתיים אני חושב שמשהו אסור לי. אז גם ננטרל את למה אתה חושב שזה אסור לך, וגם ננטרל את זה שאתה חושב שאסור לך, שאסור לך. אז קודם כל זה לא אסור לך, זה מותר לך. אתה רק לא רוצה, זה לא שאתה אסור לך, ואתה לא חייב, ואתה לא מעוניין. מותר לך להכניס את היד לאש ולהישרף, אתה לא רוצה להכניס את היד לאש ולהישרף. כי אם בן אדם יגיד לעצמו, אסור לי להכניס את היד לאש ולהישרף, יכול להיות שהוא יכניס את היד לאש רק בשביל להוכיח לעצמו שמותר לו. אבל אם הוא, עכשיו, רוב האנשים לא עושים את זה, כי הם חושבים שמאוד מאוד אסור להם להכניס את היד לאש, אבל בעיקרון בן אדם לפעמים עושה משהו שהוא עושה משהו, הסבל שלו, המחשבה שהוא חייב, הורגת אותו. זה כמו שדיברנו בהקשר של המוטיבציה, נכון? אם אתה רוצה לתת למישהו מוטיבציה, אתה צריך להוריד לו את המוטיבציה, ואז תהיה לו יותר מוטיבציה. תגיד בינם שאתה רוצה לגרום ללכת לעבוד. אם אתה תספר לו כמה הוא חייב ללכת לעבוד, הרבה פעמים זה יהיה לו עוד יותר חרדה והוא לא ילך לעבוד. הרבה פעמים בינם לא הולך לעבוד, כי המחשבה שאומרת שהוא חייב לעבוד מאמללת אותו, המחשבה מזעזעת אותו. המחשבה שאומרת אני חייב ללכת לעבוד מזעזעת אותו המחשבה הזאת,
הוא מתנגד לזה והוא לא מוכן לעבוד, בשום אופן הוא מוכן לשבת הבית ולסבול והכל, רק הוא לא מוכן להיכנע למחשבה שאומרת לו אתה חייב לעבוד. זאת אומרת שאם אני אגיד לו, זאת אומרת שמרוב שהוא חושב שהוא חייב ללכת לעבוד, מרוב זה הוא לא הולך לעבוד. ולכן שם לדוגמה מה תהיה השיטה? לעשות בהפוך על הפוך. מה אתה חושב? אתה חושב שחייבים ללכת לעבוד? ויגיד לא, לא חייבים ללכת לעבוד. אוקיי, אז אל תעבוד. לא, אבל חייבים ללכת לעבוד, אז איך אני אסתדר בלי כסף? זאת אומרת שהוא חושב שהוא חייב כסף, והוא חושב שבשביל כסף חייבים לעבוד, ועכשיו זה מחרפן אותו, הוא אומר לא, אני לא מוכן ללכת לעבוד, כי אני לא מוכן להשפיל את עצמי למחשבה שאומרת שאני חייב כסף. אז בעצם אנחנו נדבר איתו על אוקיי, למה אתה חושב שאתה חייב כסף? נדון איתו בזה. נוריד לו את המוטיבציה לעבוד, נסביר לו שהוא יכול להסתדר בלי כסף, וזה לא משנה, ואין הבדל, וכל מיני סיפורים. עכשיו, כשהוא ירגיש שהוא לא חייב ללכת לעבוד, אוקיי, קודם כל הבנת שאתה לא חייב לחבוד, אתה לא חייב לעבוד, אתה לא חייב לחיות, אתה לא חייב כלום. זה הבנת? עכשיו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה האמת שלך? מה אתה רוצה? זה משחק. אתה לא חייב כלום. אתה לא רוצה לשחק. מה אתה רוצה? אתה רוצה לא לשחק או רוצה כן לשחק? ואז החלק בו שעדיין רוצה לשחק, יגיד, אוקיי, אז אני רוצה לשחק, אז אני רוצה ללכת לעבוד. אז הבנו עוד פעם, בן אדם לפעמים יעשה משהו בשביל להוכיח לעצמו, כאילו ישקר את עצמו. נגיד בן אדם, נגיד, יהיה לבד. למה אתה לבד? מרוב שהוא רוצה להיות ביחד, הוא אומר, לא, אני טוב לי לבד, טוב לי לבד, טוב לי לבד. למה הוא אומר טוב לי לבד? כי הוא מתכחש למחשבה שהוא רוצה להיות ביחד. נגיד בן אדם, נגיד, יכול להיות בזוגיות, ואז מתי שהזוגיות שלו תיגמר. למה היא נגמרה? נגיד, אם נחקור את זה, למה היא נגמרה? כי הוא הרגיש שהוא מתאהב, הוא הרגיש שזה יוצא משליטה, אז הוא החליט לסיים את זה. זאת אומרת, הוא החליט להגיד, אני לא אוהב, מרוב שהוא התחיל לאהוב. זאת אומרת, אם הוא היה אוהב פחות, הוא היה יכול לאהוב. בגלל שהוא אוהב לא כל כך, אז הוא כבר לא יכול יותר לאהוב. כל מיני קומבינות של המוח, אוקיי? אז קודם כל, דבר אחד, ניקח את הדבר שאתה רוצה לעשות אותו, נמצא בתוכך את המקום, בתוכך את המקום שאומר, אסור לי לעשות אותו, אסור לי לעשות אותו, ונבדוק למה אתה חושב שאסור לך. וכשאתה לא תחשוב שאסור לך, אז ירד לך הדחף לעשות אותו, זה דבר ראשון. דבר שני, מה רע בזה שאסור לך? אז מה אם אסור לך? מי אמר שזה רע? אז אסור לך, מה הבעיה בזה? מה, אסור לך שיהיה אסור לך? אוקיי, ומה טוב בכל הבעיה הזאת? אה? מה טוב בכל הבעיה הזאת? זה הבנתי את השאלה. מה טוב בכל הבעיה הזאת שסיפרת? מה זאת אומרת מה טוב? מה טוב, אוקיי. מה זאת אומרת? לא הבנתי מה אתה אומר. אני רוצה לשאול אותך, מה? אני הבנתי את השאלה, אבל אתה שואל אותי. אתה רוצה תשובה לשאלה? אני לא הבנתי את השאלה. אני אמרתי שזה משהו טוב. אתה הצלת אותי דבר רע, אתה מצלת את הבעיה. אני שואל מה טוב, אני רואה באותו. אני לא חושב שטוב, אני חושב שזה רק רע. אוקיי. אתה לא חושב שכל המערכת עובדת עליו? מתקיימת על הבעיה הזאת? מה? אתה לא חושב שכל המערכת... זה ברור, אם בן אדם לא היה לו ספקות ולא היה לו קונפליקטים, לא היה כלום. אז למה לא אהוב את הבעיה הזאת? כי זה עדיין רע. כי מי אמר שצריך שיהיה משהו? מי אמר? אתה מניח, אתה אומר, בגלל שבזכות הקונפליקט הזה יש חיים, אז זה מה שטוב בקונפליקט, אבל מי אמר שחיים זה טוב? זה אמרתי. בסדר. הלאה, אתה הבנת? כן, מה אתה אומר? שהבעיה הזאת קיימת בכל חיים. אם בן אדם לא היה לו ספק, לא היה חיים. החיים, מה שמזין את החיים זה הספק. אם בן אדם היה יודע מראש, מותר, אסור, והיה ברור לו בדיוק מה אסור, מה מותר, הכל, לא היה שום דבר. אבור לו, זה אסור לי, ואני לא עושה, זה מותר לי, ואני כן עושה לה כלום. הקונפליקט הזה, אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, יש, אין, מותר לי, אסור לי. מה אני רוצה יותר? אסור לי שיהיה אסור לי, או אסור לי הדבר עצמו? וכל הזמן משחק בין המותר לי להרגיש שאסור לי, לבין האסור לי, לבין המותר.